אנחנו שבת, שבת חזון, עוד מתפללים שהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את תשעה באב לעשות לנו שמחה, ואם לא, אז שבת היא שבת רגילה. מלבד מה שאנחנו קוראים בפרשה, איך גדולי ישראל נכשלו ולא האמינו בגאולה של ישראל. בדבר הזה אינכם מאמינים בהשם אלוקיכם. בהפטרה אנחנו קוראים איך ירושלים שהייתה רבתי בגויים, שרתי במדינות, כל העולם היה נושא אליה עיניים, איך היא נופלת, איכל, סדום והיינו כאמורה דמינו, נורא והיום. אבל מלבד זאת אנחנו אוכלים רגיל, לובשים בגדי שבת, וכן על זה הדרך. וגם אוכלים, כתוב כסעודת שלמה בשעתו, עד השקיעה. לא מוסיפים. אתה לא חייב לי לאכול על השקיעה, אתה יכול לאכול על השקיעה. לא חייב לי לאכול בשר, אתה יכול לאכול בשר. בשקיעה אנחנו מפסיקים לאכול, עדיין עם נעליים רגילות, וחולצה של שבת, עד צאת הכוכבים. צאת הכוכבים, אומרים ברוך המבדיל, עדיין לא עושים מלאכות, כי זה, אנחנו בדרך כלל מהדרים 40 דקות לעשות מלאכה, אבל מחליפים נעליים לנעלי בד וחולצה, לחולצה משומשת שלבשנו בשבוע לא חדשה, לא חולצת שבת, אבל כן. לוקחים ספר קינות ביד והולכים לבית כנסת. תשעה באב נקרא מועד, לא אומרים בו תחנון. למה נקרא מועד? כי בבסיס שלו הוא היה מועד, היה צריך להיות יום טוב. יום שבו עם ישראל מתחיל לנוע לכיוון ארץ ישראל בשמחה והתלהבות ולשיר, טובה הארץ מאוד מאוד. לא היה, אבל עדיין זה קיים בו ולכן אנחנו עד היום זכר לדבר קוראים לו מאוד, במיוחד שאנחנו יודעים שבו נולד משיח ובו הקדוש ברוך הוא בחר לשמור על עם ישראל אפילו במחיר בית המקדש. יש לו צד של מועד, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יהפוך אותו ואת כל ימי עצמות לימים טובים לכל ישראל, אמן ואמן.